יש דבר מוזר בצרעת, שצרעת כשהיא מגיעה לאדם, אז יש כמה הלכות, זה לא סתם פצע. יש כמה הלכות. השלב הראשון, הכהן צריך לראות ולהסגיר אותו. להסגיר. יש מצורע מוסגר ויש מצורע מוחלט. מצורע מוסגר, הכוונה, מצורע שמסגירים אותו, 7 ימים, לראות האם זה גדל או לא גדל, האם זה התרחב וכו' וכו'. ואחרי זה, הכהן רואה את זה שוב. כל זה מובא בפרשה, פרשת עזריה, פרק י' ג'. ואם עדיין לא זז, אז מסגירים אותו שנית, וכן הלאה. ולפי זה יודעים האם שולחים אותו מחוץ למחנה, לפי זה יודעים מה הדין שלו. הגמרא אומרת במגילה, אין בין מצורע מוסגר למצורע מוחלט, אלא תגלחת וציפורים. שאחר כך כדי להתאר שמצורע מוחלט צריך לעשות גילוח של כל השערות בכל הגוף ולהביא ציפורים. אבל יש דבר מוזר מאוד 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 בצרעת. אנחנו מבינים שכמה שיש יותר צרעת, לכאורה זה יותר טומאה. אבל פתאום באה התורה בפרק י' ג', פסוק י' ג', כותבת שאיפה שבן אדם התחילה לו צרעת, אבל פתאום הצרעת תפסה פור, עלתה על כל הגוף שלו, וראה הכהן, ויקרא, פרק י' ג', פסוק י' ג', וראה הכהן, והנה כיסתה הצרעת את כל בשרו, ותיהר את הנגע כולו, הפך לבן טהור. כאילו הכי לא הגיוני שיש. בן אדם יש לו פצע קטן, פצע קטן, גריס, משהו קטן. כמה סנטימטר על כמה סנטימטר אתה מתחיל לשגע אותו, אתה מתחיל להוציא אותו החוצה ולטרטר אותו ושבוע ימים וימינה ושמאלה, הלו. אבל אם בן אדם פתאום הצרה תפסה גובה, כמו שאומרים, מה קורה? כל הנגע, כל הגוף שלו, הכל הפך פתאום מותר. מה ההיגיון? צרעת זה טוב או צרעת זה לא טוב? אנחנו לא מבינים את ההיגיון בזה. אבל יש בזה היגיון נסתר. יש בזה כמה וכמה מפרשים. המפרשים עומדים על זה. בגמרא בסנהדרין בדף צדיק זין עמוד א' לומדים מזה על הגאולה. אמר רבי יצחק, אין בן דוד בעד שתתהפך כל המלכות למינות. כולם יהיו מינים. למה? כי כתוב. כולו הפך לבן טהור. כמה שזה שלילי, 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 שמה אתה יכול למצוא חיובי. מה ההבנה בזה? ההבנה, כשהקדוש ברוך הוא רואה שכולם מינים, כולם אפיקורסים, כולם כופרים, הוא אומר, אין לנו ברירה, הלו. אני חייב להתערב, וכשהקדוש ברוך הוא מתערב, הכל מסתדר. אבל עדיין זה לא עונה לנו לגבי הצרעת. שמעתי היום פירוש שכותב אותו הרמ"א, רבי משה איסרליש, היה בסדורו של מרן, השולחן ערוך. לפני למעלה מ-400 שנה הוא חיבר הגאות על השולחן ערוך. רבי יוסף קארו חיבר באותו זמן שגם הרמ"א, רבי משה איסרליש, חיבר את החיבור. הוא היה באירופה והוא היה בצפת. והמלאך, היה מלאך מגיד, לבית יוסף, רבי יוסף קארו, אמר לו, תזדרז, כי יש איזה אשכנזי באירופה שגם כותב חיבור שולחן ארוך, תזדרז מהר, לגמור את זה. והרמ"א כותב באיגרת שאחרי שהשולחן ארוך נכתב, אז הוא שלח את זה לכל קהילות ישראל, גם לאירופה, לכל המקומות. הרמ"א קיבל את זה, רבי משה איסרליש. הרמ"א היה יותר צעיר. הרמ"א נפטר בגיל 33. ובשנת שין למד ג' והוא נבהל, הוא אומר, כאילו חשבתי שכל עמלי וכל יגיעי יהיה לריק. שנים הוא כתב חיבור שולחן ארוך, פתאום מגיע מישהו נותן לו את הכל. מוכן. בסוף הוא עבר על הכל הספר של השולחן ארוך, והוא ראה שיש כמה פוסקים של אשכנזים ששונים, אז הוא פרס מפה, ככה הוא קרא לזה. מפה על השולחן. פירוש שלו, מפה על השולחן ארוך.
ורבי משה איסרליש, היהודי הקדוש הזה, חיבר כמה וכמה חיבורים. ביניהם תורת חטאת, ובספר תורת חטאת הוא כותב הסבר נפלא. לפי כן אנחנו צריכים לראות את חז"ל, חז"ל גם בגמרא, גם במדרש תנחומא, באים ואומרים, על מה מגיעים נגעים לאדם? מגיעים נגעים על חנפנות, מגיעים נגעים על גאווה, מגיעים נגעים על צרות העין, מגיעים נגעים על לשון הרע, מגיעים נגעים על כל דבר שהאדם עושה, שלא על פי תורה, מהשבעה דברים שמוזכרים, נגעים. באמת בזמנים האחרונים, שכבר מה לעשות, אם היה צריך על כל דבר נגעים, השם מרחם, לא היה כמעט מישהו אחד נקי. לשון הרע, העניינים, צריך זהירות גדולה. אז אדם שראוי לבוא עליו נגעים, ויש כמה כאלה שלצערנו ראוי לבוא עליהם נגעים, ולפעמים הקדוש ברוך הוא מרחם עליהם. הקדוש ברוך הוא משאיר אותם. משאיר אותם עדיין בלי נגעים. עד הודעה חדשה. היה פעם אחת מישהו שהגיע לרבי משה פיינשטיין, והוא היה לו פצעים. פתאום רבי משה פיינשטיין מסתכל עליו ואומר לו, הלו, זה צרת מה שיש לך. אמר לו, רב, לא, זה סתם כתמים. אמר לו, זה לא סתם, זה צרת לפי כל ההלכות. הוא נבהל, לא יודע מה לעשות, אמר לו, תחשוב על מי דיברת, מה הלכת, תלך ברשימה של השבעה דברים שנגעים באים, על מה עברת? מה עשית? אז הוא צידר את זה, וזה באמת נעלם. זה הסוד, בצרת. זה לא משהו שאפשר לתרופות או עניינים. זה סימנים. אומר התורת חטאת, רבי משה איסרליש, אז אם אדם הזה קיבל את הצרת בשביל שהוא לא יתנהג בסדר, אז הקדוש ברוך הוא רוצה להרחיק אותו. משאר החברים. איך הוא ירחיק אותו משאר החברים? עושה לו צרת, אבל אם זה רק צרת קטנה, פצע קטן, לא כל כך שמים לב. מה אומרים? עזוב, לא צריך, זה לא בדיוק, זה כן בדיוק. אז מה הדין? צריך לקחת אותו, להסגיר אותו בחדר לבד. לסגור אותו בחדר לבד, ואחר כך לשלוח אותו מחוץ למחנה עד שהוא נטהר. לכן התורה אומרת את ההלכה הזאת. אם יש לו, לא בכל הגוף, בכמה מקומות, הוא יכול להסתיר את זה, יכול להחביא את זה. לא צריך להסגיר אותו, לא צריך להפריד אותו מהחברה. אבל, אם כל הגוף שלו מלא בצרת, אז במילא כבר כל החברה תעזוב אותו. אף אחד לא ידבר איתו. אז במילא לא צריך לשלוח אותו מחוץ למחנה. אז במילא הוא כבר טהור. כל הסיבה לבוא ולהפוך אותו, שיפרד, שיחשוב מה עשה, מה עשית, דיברת לשון הרע, לא התנהגת טוב. הלו, פה קיבלת את העונש שלך פה. אתה מקבל בידוד חברתי. כולם רואים את זה. וזה הסוד שאומר, שכולו הפך לבן, טהור, למה? כולו צרעת. הוא צרעת מהלכת, צרעת מהלכת, אל תדע. כל החברים שלך פתאום לא יראו אותך. הרבה אנשים מדמיינים שיש להם חברים. מדמיינים. מה זאת אומרת? אתה יודע כמה חבר יש לי? אני הולך איתם, משחקים, עניינים, נסענו להודו, תאילנד, מסעדות, עניינים, הלו. זה לא חברים. זה בזבזנים שיכולים לבזבז לך את הכסף. חבר שלך זה אחד חבר אמיתי שנמצא איתך בעת צרה בכל רגע ובכל שנייה, והוא יכול לברוח ממך, יכול ללכת, והוא נמצא שם איתך. ולצערנו אנחנו רואים אנשים שכשפתאום שערי ההצלחה שלהם יורדים, אם זה בבריאות או פתאום אישה שהייתה יפה, פתאום בעלה זורק אותה, מה קרה? נכוותה בפנים, זרק אותה. איפה האהבה? אין אהבה. עד עכשיו מה? היה את האהבה, נגמרה את האהבה, שלום. זה בדיוק הנקודה שהתורה ידעה מה זה דעת בני אדם. וידעה שאם האדם הזה יהיה עם צרת, כולם יעזבו אותו, אבל צריך שזה יהיה ניכר בכל הגוף. כשזה ניכר בכל הגוף, לא צריך לבוא ולגרום לו שיהיה מוסגר, שיהיה מוחלט, טהור, ובסדר. מכאן אנחנו לומדים את הנקודה הזאת, כמה חשוב שהאדם ייזהר מאוד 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 בדיבורו. הדיבור של האדם הוא דיבור, הוא כוח מופלא. ואם האדם לא ידע להיזהר בדיבורו, הוא חס ושלום יכול להמית אסון גם עליו, גם על משפחתו,
גם על בני ביתו, גם על כל הנלווים אליו. ואיך האדם מתרגל לשמור את הדיבור? על ידי סור מרע ועשה טוב. סור מרע, כמה שפחות דיבורים רעים. עשה טוב, מה זה עשה טוב? תתחיל לדבר דיבורים טובים. תורה, קדושה, עניינים, החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, כשהוא בא לקבל הסכמה של הספר שלו, אז הוא הגיע לאחד מהאב בדין, שם בעיירות הסמוכות. האב בדין הזה לא רצה לתת לו הסכמה. למה? הוא אמר, רגע, כתבת כל כך הרבה אסור אסור, מי אמר שאתה מקיים? אז הוא אמר לו, תחכה, תחכה פה. ביום הזה הוא שלח לו כל מיני שליחים שינסו לגרור את החפץ חיים בדיבור, שפעם אחת יגיד איזה משהו אבק לשון הרע. הוא אומר, הוא ראה שהחפץ חיים דברן גדול, אבל לא מדבר. אף פעם על אף אחד. חפץ חיים מאוד היה ניזהר בנושא הזה של הדיבור. מאוד מאוד. לא מדבר על אף אחד, לא אבק לשון הרע, לא כלום, כלום, כלום. מה הוא זכה לזה, החפץ חיים? יש, היה רב אחד שהוא היה תלמיד של החפץ חיים, קראו לו הרב אהרון נויברט. הבן שלו זה זה שחיבר את הספר שמירת שבת כהלכתה. ספר מאוד חזק על הלכות שבת, כל הפוסקים, האשכנזים, כולם הולכים לפי הספר הזה, תלמיד של רבי שלמה זלמן נוירבך. אז הרב אהרון נויברט, הוא הגיע לחפץ חיים, אמר לו, הרב, יוצא לי הרבה פעמים לבוא ולדבר בפני אנשים, מה לדבר איתם? זה היה כשהחפץ חיים היה כבר זקן מאוד מאוד. אז החפץ חיים אומר לו, אתה יכול בבקשה לפתוח לי את הפה? הוא נבהל לגעת בקודש קודשים הזה. אמר לו, הרב לא מרגיש טוב. אמר לו, לא, לא, תפתח לי, תפתח לי את הפה. הוא לא יעיז לגעת. אמר לו, נו, תעשה טובה, תפתח לי את הפה. טוב, החפץ חיים מבקש ממנו. הוא בא, פותח את החפץ חיים את הפה. אומר כבר, החפץ חיים היה זקן מופלג. ואז אומר לו החפץ חיים, תסתכל איזה שיניים יפות יש לי. שיניים לבנות יפות. ואז אומר לו, תתחיל לספור כמה שיניים יש לי. הוא לא ידע איפה לשים את עצמו. החפץ חיים יושב לידו עם פה פתוח, והוא מתחיל לספור לו, 1, 2, 32 שיניים. אמר לו החפץ חיים, אתה יודע, תסתכל את השיניים הבריאות שלי, תסתכל איזה שיניים חזקות. תגיד בכל מקום שאתה נמצא, שאתה ראית יהודי זקן, עם שיניים שלמות, לא טיפולי שיניים, לא שורש, לא עקירה, לא עששת, לא כלום. שיניים לבנות, בלי צחצוח שיניים של קולגייט, או מברשת חשמלית. ותגיד לכולם שזה בזכות זה שלא דיברתי מעולם לשון הרע. מעולם לא הצאתי דבר דיבור אסור מפי. היה תלמיד החכם אחר, שהוא גם היה תלמיד של החפץ חיים, קראו לו רבי יהודה סגל. הוא היה ראש הישיבה במנצ'סטר. הוא אמר שכמה פעמים יצא לו לשמוע את החפץ חיים איך הוא מחזן, הוא אומר, בגיל מבוגר, בדרך כלל זקן, בגיל מבוגר, נהיה לו קול של איזה תרנגול שחוט. בן אדם זקן, בקושי יכול לדבר. הוא אומר, החפץ חיים היה לו קול טהור כמו של בחור צעיר. אמר, אתם יודעים למה? הוא אומר, כי הקול הזה לא נפגם מטומאה, מכללות, מדברים לא טובים. הכל נשאר בתארתו. וכשבן אדם בא ויודע איך לשמור על הפה, איך לשמור על הגוף, איך לנצל את הגוף הזה שאלוקים נתן לו לתורה, למצוות, מה לעשות, מה לא לעשות, האדם זוכה לכוחות עליונים. היה רב אחד שנפטר, ראש ישיבה של מיר, רבי נתן צבי פינקל. נפטר לפני כמה שנים. הוא היה חולה פרקינסון. בקושי יכול לתפקד. אני זוכר כמה פעמים ראיתי אותו, פחדתי לגשת אליו. מרוב שהוא היה עם תנודות חדות. ואף פעם לא שמעו אותו אומר את המילים אין לי כוח. אף פעם לא שמעו אותו אומר את המילים אין לי כוח. אפילו לפעמים היה פרויקטים גדולים. אבל מתי הוא היה אומר אין לי כוח? כשמישהו היה פוגע בו, או גונב אותו, או עושה משהו, כולם היו אומרים לו, לך תתבע אותו, החוק, המשטרה, אתה גנב, וזה. אז הוא היה אומר, אין לי כוח. ואני חשבתי על זה הרבה יותר עמוק. הרי באמת כמה אנרגיה אנחנו מוציאים על אלו שרדפו אותנו, על אלו שמדברים עלינו, על אלו שמבזים אותנו, כמה אנרגיה.
אלוקים לא נתן לך את הכוחות כדי שתשתמש בזה. אלוקים נתן לך את הכוחות שתשתמש בזה דברים טובים. אלוקים לא נתן לך את הפה שתענה על מי שמגיב, על מי שפוגע בך. אלוקים לא נתן לך את הכוח בידיים שתתן אגרוף. אלוקים נתן לך את הכוח שתעשה בזה דברים טובים. דברים שהם ראויים על פי התורה, על פי ההלכה. אז במילא, אם אתה מקדיש את כל הכוח לדברים האחרים, לכל שאר הדברים שהם נגד רצון השם, באמת אין כוח. כי זה לא כוח שאלוקים נתן לך. אז בעצם התשובה הזאת, כל בן אדם צריך לבוא. יגידו לבן אדם, בוא, תעשה עבירה, הוא צריך להגיד, אין לי כוח, באמת אין כוח. אין לך כוח שמיועד לזה. אין לך כוח שמיועד, אין לך כוח ראייה, אין לך כוח שמיעה, אין לך כוח מישוש, שמיועד לדברים שהם מסורים. וכתוצאה מזה, מה הוא זכה? הוא זכה להקים מולה של תורה, להיות גאון בתורה, אלפי תלמידים, עשרות אלפי תלמידים. הנקודה הזאת בעצם מביאה אותנו להכיר בערך של תלמידי חכמים, שהם בעצם כאלה ששלטו על הגוף שלהם, הם בעצם כאלה ששמרו את הפה שלהם, את העיניים, את המחשבה, את הרמח איברים ושסע גידים, ולכן הם זכו לראות דברים שאף אחד לא רואה. היה יהודי אחד ברומניה שרצה להשתחרר מרומניה, לצאת מרומניה. סיפור לפני 70 שנה, 60 שנה. והוא שמע שכל מי שכותב בתפסים שהוא רב, רומניה שולחת אותו. הממשל לא רוצה רבנים. אז הוא בא, בסך הכל בחור בן 19, כתב להם שהוא רב כדי ששחררו אותו. הגישו בקשה הוא וכל המשפחה. הרומנים ראו, הממשל הרומני ראה שכל הרבנים בורחים מרומניה, אמרו זה לא ייראה טוב בעיני העולם. אז באותו יום שהוא הגיש את הבקשה, החליטו לשנות. את כולם אנחנו שולחים חוץ מרבנים. כל המשפחה שלו קיבלה אישור, יציאה מרומניה, והוא נשאר מסכן. הגיעו כולם לארץ ישראל, והוא כל הזמן מדבר איתם בטלפון, מה אפשר לעשות, בדרך דואר, יום אחד הוא ביקש מאח שלו, שעלה לארץ, אמר לו, תבקש מהחזון איש שיברך אותי. אז אח שלו הגיע לחזון איש. החזון איש אומר לו, מה אתה צריך? אומר לו, ברכה, אח שלי, פספורט, רומניה רוצה לצאת. אומר לו, תגיד לאח שלך שיפסיק לברוח מהמשטרה. כבר לפני חודש הם רצו לתת לו אישור, אבל כל פעם שהוא רואה משטרה הוא בורח מהם. תגיד לאח שלך שילך לשם ו... הוא התקשר לאח שלו, אמר לו, ככה אומר החזון איש. אמר לו, אתה בטוח, אני מסכן את עצמי, אני הולך למשטרה עכשיו, לתחנת המשטרה. אמר לו, כן, ככה אומר החזון איש. הלך לתחנת המשטרה, או, איפה אתה? כבר חודש אנחנו מחפשים אותך. איפה אתה? יש לך פה בדיוק פספורט מוכן, אתה יכול ללכת, לצאת. איך החזון איש ידע את זה? אולי היה שגריר רומניה. גם טלפון בבית לא היה לו. דברים שרואים מכאן, לא רואים משם. יש עוד סיפור מדהים. שבעצם זה עם הרבה, צריך לעשות על הסיפור הזה שיעור שלם, אבל אגב כבר נזכיר אותו. היה בחור אחד שהיה לו כאבים בגב נוראים, הלך פה לבית חולים בירושלים, והרופא אומר לו, אתה חייב ניתוח דחוף, פיקוח נפש מיידי. אמר לו, רגע, מה, מי, מו, עלויות, עניינים? אמר לו, זה עלה לך $10,000, לך תאסוף כסף, זה מיידי, זה סכנת נפשות. הבחור הזה אמר, יש אלוקים שופטים בארץ. בוא נלך לתלמידי חכמים, הלך לסטייפלר, אבא של הרב קניבסקי. והסטייפלר היה תקיף, סטייפלר היה, אם היה מגיע אליו מחלל שבת לסטייפלר, הוא היה צועק עליו, ארויס מחלל שבס, ארויס! ארויס זה החוצה. סיפר לי רב השכונה, הרב של קירת נורדו, הרב יהושע רוזנברג, השם ישלח לו רפואה שלמה, פעם אחד חילוני, רצה קצת, התחיל להתקרב, אבל עדיין לא היה שומר שבת. אז הוא רצה להביא אותו לסטייפלר לקבל ברכה. אז הוא פשוט חיפש אותו לחרדי. אמר שזה שלא יהיה לבושות. הוא שם לו חליפה, כובע, נראה רב, אותו חילוני. הוא רק נכנס לחדר, הסטייפלר התחיל לצעוק. ארויס מחלל שבס, הוא אומר, איזה מחלל שבס, זה אברך זה. ניש, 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 טאט, זרק אותו החוצה. מחלל שבת זה. איזה קדושה.
אז הוא הלך לסטייפלר, כשהוא הגיע לסטייפלר, הסטייפלר אמר לו, מה אתה רוצה? אז הוא אמר לו, הרופא אומר שזה פיקוח נפש, וזה ניתוח, וזה כגב וגב. אמר לו, הסטייפלר, תעצור, תעצור, תקשיב. לך לרופא הזה, תגיד לו שזה לא ניתוח, וזה לא פיקוח נפש, וזה לא כאבי גב. וזה ודאי לא דחוף. הדבר הדחוף היחיד זה $10,000 שהוא רוצה ממך כדי לצאת לטיול עם אשתו שהוא תכנן. לך תגיד לו את זה. הוא נבהל כולו. היה כבר השעה מאוחרת, היה 12 בלילה בבני ברק. סיפור לפני 40 שנה. למעלה מ-40 שנה. אמר לו הרב, אבל אין עכשיו אוטובוסים. חשב להתחמק. אמר לו, תגיד לי, יש לך אמונת חכמים או אין לך אמונת חכמים? צא החוצה, לך. הוא הולך, מחכה שם באוטובוס, מאין יבוא, עזרו, פתאום מוצא לידו רכב, כן, לאן אתה צריך? ירושלים, בדיוק אני נוסע לירושלים, איפה בירושלים? בית חולים, אמר לו, גם אני נוסע לבית חולים. לקח אותו עד לבית חולים. הגיע בשעה 3, לפנות בוקר, לבית חולים. עכשיו, מי נמצא? הרופא לא נמצא בשעה 3 לפנות בוקר. אמר, אבל הסטייפלר אמר לי להגיד, אני אגיד. אבל אין רופא, אז זה מי להגיד? אז הוא הלך ושאל שם את האחריות, תגידו לי, דוקטור זה וזה, הרופא הזה נמצא? אמר לו, כן, בדיוק עכשיו הוא סיים ניתוח. אמר לו, אני חייב לדבר איתו. כשהוא מגיע אליו, אמר לו, מה אתה עושה פה בשלוש בלילה? אמר לו, יש לי מסר מהסטייפלר אליך. מי זה הסטייפלר? אמר לו, הרב קניאבסקי, אחד בבני ברק. אמר לו, מה המסר? אמר לו, להגיד לך שהניתוח לא דחוף, כי גב לא דחופים, ובוודאי שזה לא פיקוח נפש, והדבר היחיד הדחוף זה $10,000 שאתה רוצה כדי לצאת לטיול עם אשתך שקבעת. הרופא שמע את זה, החביר, העדים, גמגם, אמר לו, תגיד, תגיד לרב שלך, שזהו, אני יותר לא אעשה את זה. אני מבקש סליחה, חטאתי, עביתי, פשעתי, אני מבקש סליחה. הרב הזה גילה לי את כל מה שאני מדבר עם אשתי בבית. תכננו טיול, חסר לנו $10,000, הוא צודק. זה היה האומץ של הרופא להודות. אבל איך אנשים זוכים לזה? איך? כשבן אדם כל כולו שקוע בתורה, בסור מרע ועשה טוב. כמה האדם צריך לבוא ולהיזהר, לשמור על עצמו, לשמור על הפה שלו, לשמור על הגוף שלו. ובאמת, כל הדיבורים האלו של הלשון הרע, בדרך כלל יוצאים מזה שבן אדם לא דן לכף זכות. בשם החפץ חיים אומרים, למה לפעמים יש לבן אדם ראש עקום? כל מיני סברות, כל מיני מחשבות עקומות. הוא אמר זה כדי שתוכל לדון לכף זכות. שמעתי פירוש, אמר הרב ישראל מאיר לאו, הרב הראשי לשעבר, הוא אמר פעם בשם אחד מגאוני עולם, הרבי מאיר שפירה מלובלין, אמר למה קוראים לזה כף זכות? אמר כי זה כמו כף נעליים, לפעמים צריך לדחוף בכוח. זה לא מתקבל. יש כף נעליים כזאת גדולה, שהנעל לא נכנסת, תוחפים, חזק, חזק. אמר לא מתקבל על הלב. אבל אם בן אדם ידון כל דבר לכף זכות, לא יהיה לו לשון הרע בכלל. יש איזה מגיד שיעור פה בארץ, קוראים לו רבי בן ציון פלמן. רבי בן ציון פלמן הזה סיפר שיום אחד אחד ממשתתפי השיעור הגיע אליו עם שאלה. שאלה מוזרה. בוא נראה, עד איפה צריך להיות עקום מחשבה בכף זכות. אותו תלמיד שאל אותו אחרי השיעור שהוא גר עם שכן רע מעללים. מריבות, עניינים, עושה מה שבא לו. והשכן הזה עכשיו מחתן את הבת שלו. והוא שם לי הזמנה בדואר. הזמנה בדואר. אני פותח את ההזמנה, הזמנה ריקה. לא כתוב כלום בהזמנה. דף. ריק. כאילו זה הזמנה, אבל בפנים ריק. הוא אומר, ואני כמו שאני מכיר אותו, מתאים לו לעשות לי את זה. דווקא להראות לי את כולם אני מזמין אותך לו. איך אני יכול לדון אותו לכף זכות? אז רבי בן ציון פלמן התחיל להגיד לו, תראה, תקשיב, לפעמים בן אדם לא בודק הזמנה הזמנה. מקבל אותה מהבית דפוס, מקופלת, ישר ככה שם במעטפות. תדון אותו לכף זכות, תלך, הכל. טוב. באותו יום, סיפר רבי בן ציון פלמן, הוא מקבל מעטפה בדואר, מקרוב משפחה שלו אחר. פותח את ההזמנה, הזמנה ריקה. הוא אומר, ולא תחשבו שגם אני מסוכסך עם הקרוב הזה. הוא פרה אותי לפני כן ואמר לי, תבוא, אני שולח לך הזמנה. הוא אומר, משמיים יראו לי שכן.
יש פיקשוש בדפוס. מי היה חולם על פיקשוש בדפוס? מי היה חולם על זה בכלל? אבל הנה, זה נקרא להקם את הראש, להקם את המחשבה בשביל כף זכות. יש עוד סיפור פה שעשה הרבה רעש בארץ, בבני ברק, היה אברך אחד, סיפור שאני שמעתי אותו לפני 10 שנים, והיה אברך אחד שהוא ממש היה לו הרבה ילדים, מצב קשה, והאברכים החליטו לעזור לו. סוף החודש, אוספים בין כולם, נותנים לו את המלגה, תוספת של הכולל, והוא ידע שהאברכים עוזרים לו, אבל הוא לא יכול להגיד כלום, מה יעשה מסכן? הגיע הזמן שהוא צריך לחתן את הבת שלו, אז האברכים קיבלו הזמנה, היו בטוחים, מה יהיה שם? קרקרים, מה יהיה? פתאום רואים איזה הפקה בן אדם הביא, הכל מפואר, הכל נוצץ, דגים, בשר, הנה, כל האברכים ביחד לא עשו אירוע כזה. ממש, חלשה דעתם. איך יכול להיות? זה בן אדם, מה זה? לוקח מאיתנו, מה עושה? טוב, אחרי החתונה הוא חזר לכולל והוא רואה שפני האברכים אינם כתמול שלשום. הגיע סוף החודש, הוא רואה שאף אברך לא נותן לו כלום. כבר זהו מה, ניתן לך, אתה עושה חתונה של ביל גייטס, אנחנו לא ניתן לך כסף. אז הוא פנה לראש כולל, אמר לו, תגידי, למה לא נותנים מהחודש את התוספת? אמר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת, האברכים לא מוכנים. תסתכל איזה חתונה עשית, הבנו שיש לך עודף, ברוך השם. מה שנתנו, נתנו כפרה. לא מבקשים חזרה. לא מבקשים חזרה, אבל מכאן ואילך, אין, לא נותנים. אמר להם, תקשיב, אני לא יכול לגלות לכם את הסיבה, אבל אם הייתם יודעים את הסיבה, לא הייתם מפסיקים לתת. אמרו לו, בסדר, שמענו עליך, או שאתה תגלה את הסיבה, או ש... טוב, אחרי כמה ימים הוא מגיע לראש כולל, אומר לו, בוא אני אספר לך את הסיבה. אמר לו, מה הסיבה? אמר לו, הלכתי לאולם בבני ברק, אולם וקשל. זה אולם פשוט. אמרתי לו, אני רוצה לא את המינימום, את המינימום של המינימום של המינימום. אם אפשר גם להגיש עופות מפלסטיק שאף אחד לא יאכל. אין לי כסף, אין. הוא אומר, אין לי כסף שלם חתון, אין. המינימום שהכי, הכי, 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 הכי שפל שיש. טוב, אומר לו, בסדר, מה השם שלך? אומר לו את השם שלו. הבן אדם מחביר, מתחיל להחזיק את הלב. אמר לו, תגיד לי, מי זה זה וזה וזה? אמר לו, זה אבא שלי. המנהל שם, בקושי נשאר, אמר לו, אתה לא יודע מה זה. אמר לו, אני הייתי בשואה, האיש הזה הציל אותי ממוות כמה פעמים. חיפשתי אותו אחרי השואה, להחזיר לו. לא מצאתי, עכשיו אתה הבן שלו? כל החתונה עליי, רק בבקשה, אל תגלה את זה. אומר, אז הוא עשה את כל החתונה, הוא עשיר. הפקה. אמר, ואתם יודעים איך אני מגלה לכם את זה? כי הלכתי אליו וגיליתי לו כמה נזקים החתונה שלו עשתה לי. אז הוא הסכים, אמר לי, תגלה, בסדר, תגיד זה. מי היה חושב על סיפור כזה הזוי? אברך, אבא שלו, שואה. אם הוא היה מספר את זה, אברך, מי שהיה מאמין לו? היו אומרים לו, איזה סרט ראית אתה? סיפר עוד איזה סיפור, זה אברך סיפר את הסיפור הזה. יש איזה אברך אחד ביישן. הוא כל דבר שקשור למשרד ממשלתי, אין לו אומץ ללכת. ארנונה, כלום, כלום, כזה, בקושי מדבר, מלמל עם עצמו כזה, יש כאלה מאוד עדינים. אם הוא היה חיה, כנראה הוא היה קיפוד. כל היום בתוך ה... לא יכול להוציא את הראש, עוצב. ופחד מעצמו, מסכן. עדין נפש, יותר מדי. אז יש לו חבר, החבר הזה הוא יותר ככה גבר, כמו שאומרים, הוא אומר לו, אני אסדר לך, מה הבעיה? ארנונה, בתי משפט, אתה רוצה, אני אסדר לך. יום אחד לחבר הביישן הזה נולד בן, בן בכור. טוב, הזמין את כולם לברית. ואז הגיע הזמן של הפדיון,
האברך הזה שעוזר לו כל הזמן והולך ודואג לו ומביא לו הוא רואה שהוא לא מזמין אותו לפדיון. הוא כעס מאוד. אמר מה? שאתה רוצה, אני זמין בשבילך. הולך, מבזבז ימים, שעות, כי אתה בישן, ולהזמין, להרים לי טלפון. להזמין לפדיון, לא. אז לאט לאט התחיל להתרחק ממנו, פחות. כל פעם שהוא בא ואמר לו, ארנונה, אתה יכול לבוא לעזור לי? אמר לו, לא, אסור, קיצור. אחרי שנה, נודע לו שאשתו של אותו אברך בישן, היא לוויה. ולווים לא עושים פדיון. זו הסיבה שהוא לא הזמין אותו לפדיון. אין פדיון! הוא אכל את עצמו, אמר איזה טיפש אני. למה לא חשבתי על אפשרות כזאת? שאשתו כהנת, לוויה, שיכול להיות שבגלל זה לא עשה פדיון. אבל זה בן אדם, אדם מתחיל, אדם עושה לו משהו, הבן אדם מנפח את זה. אדם מזה, והוא שונא אותי, והוא זה. הלו, תדון לקו זכות אפילו שזה עקום. יש סיפור אחר ששמענו אותו בכמה סיטואציות, בכמה גרסאות, אבל נספר אותו עכשיו בגרסה שקראתי היום, מישהו ששמע את הסיפור הזה מאימא שלו. היה שתי עשירים בעיירה, אחת מעיירות רוסיה. עשיר אחד שכולם אהבו אותו. היה לו בית מרזח, והוא פשוט כל מי שלא היה לו מה לשלם, היה קונה אצלו. מה זה קונה? זה אומר, לוקח. והיה מחזיק את כל העניים. ומנגד היה שיר קמצן, ינגל קראו לו הקמצן הזה, שהוא כל הזמן היה חושב איך להוציא כסף מהקהילה. עוד כסף, עוד אנשים, עוד... והוא גילה שיטה חדשה. פעם לא היה בנקים, לא היה אפשר להעביר כסף ממקום למקום. אז ממי הם היו מעבירים? עשירים שהיו סוחרים, מגיעים ממקום למקום, אז הם היו מעבירים איתם את הכסף, ולפי זה לוקחים אחוזים. בדרך כלל זה היה סיפורים של אלמנות, יתומים, כאלה שאין להם אבא בבית, או בעל שיכול לדאוג להם. אז כל עשירים היו לוקחים אחוזים ככה קטנים, היו יודעים שזה בין כה וכה זה על הדרך. אבל היחיד שהיה תמיד מבקש סכום גדול, זה היה ינקל, הגוי הזה. עד כדי כך שקראו לו גוי, ינקל גוי. כל פעם שהוא היה מגיע מנסיעה, היה מגיע לאלמנה, ליתומים, אמר להם, או, הקרובים שלכם שם ושם, פגשנו מישהו, הביא לכם פה $1,000, אבל אני לוקח לעצמי $300. הם היו ממש כועסים עליו ומקללים אותו. איזה מין דבר זה? אתה לוקח 30% על מה? על מעטפה? אמר להם, אין בעיה, אם אתם לא נותנים לי את ה-$300, תביאו, אני אחזיר את זה חזרה למי שנתן לי. תביאו את ה-$1,000, או שאתם נותנים $300, או שאתם לא מקבלים כלום. אני מחזיר לו את זה. לא היה להם ברירה, כמה חירפו אותו, כמה גדפו אותו. ומנגד, השיר השני, ישמחו השמיים ותגל הארץ. לא מפסיק, נקבל שבחים וכו' וכו'. יום אחד היאנקל גוי הזה, השיר הזה, שקראו לו כולם כבר גוי, נפטר, קברו אותו ככה מחוץ לבית הקברות, וכתבו על המצבה שלו. פה נטמן יאנקל גוי. יאנקל הקמצן, גוי. כדי כך שנו אותו. עובר שבוע, עובר שבועיים, העשיר, הנדוון, שנותן, שמחזיק, פתאום סוגר את בית התמחוי שלו, פתאום מחליט, זהו, אני לא יותר. הרב קורא לו, אומר לו, מה קרה? אומר לו, אני לא יכול לפרט, אבל יותר אני לא יכול. אומר לו, מה, פשטת את הרגל, בוא נעזור לך? אמר לו, לא, אני ברוך השם. במשפחה שלי אני בסדר, אבל אני לא יכול יותר להחזיק את ה... הרב אמר לו, תגיד להם, אומר לו, אני לא יכול להגיד. הרב גזר עליו בגזרה של נחש, נידוי חרם שמתה. אמר לו, הרב, אני מושבע. אמר לו, נעשה לך התרת שבועות, זה נוגע לכלל הקהילה. אתה החזקת אלפי עניים במשך השנים, מה עכשיו קרה? אחרי שעשו לו התרת שבועות והתרת נדרים והתרת כללות וכל ההתרות, אמר להם, אני אגיד לכם, מי שהיה משלם את הכל, זה ינקל הזה. הוא היה משלם את הכל וגם היה נותן לי משכורת שאני מנהל את זה בשקט, והוא השביע אותי לא לגלות.
אבל עכשיו שאתם הכרחתם אותי ועשינו התרת שבועות והוא נפטר, אז אני מגלה. ועוד יותר אני אגלה לכם. כל המעטפות שהוא היה מביא לאלמנות, ליתומים, כאילו מהקרובים שלהם, הכל היה מהכסף שלו. אבל כדי לקבל ביזיונות, כדי שלא יכירו לו טובה, אז הוא תמיד היה אומר, או, תנו לי את החלק הגדול. הוא גם את זה היה שם במעטפה. קיבל על עצמו ביזיונות. וזה אדם שלכאורה אי אפשר לדון אותו לקו זכות. אבל הנה, שהשכל שלך עקום, תשתמש בו כדי לדון לקו זכות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם להגדיל תורה ולהאדירה, ולעשות רצונו כרצונו באהבה ובשמחה. אמן, כן יהי רצון.